5, 6, 7, 8. אז כשאני אעשה לכם סימן כזה, אתם תחזרו אחריי, וכשאני
שככה, אתם מפסיקים. אז בבקשה, ניצן נאור, תפיות כפיים. בשבתך בביתך,
טוב שיהודים לא אוכלים חיפושיות, רק גויים אוכלים חיפושיות. זה בכלל לא כשר. לשמור כשרות זה גם יותר בריא וגם פחות מתעללים ברחיות בשחיטה. אנחנו נצאנו מלא דברים, את לא תרצח, לא תגנוב, את כבד את אביך ואת אמך. יש לי בן